Sie Reb Zeptel, der ראש העיר von צפת. ברכה והצלחה, אבל בשביל כל העיר. צפת זה עיר קדושה, אבל תעשי התפקיד שלו, להוסיף עוד יותר בהקדושה שלו. תודה רבה, אני מאחל לך הרבה בריאות, ותמשיך להנהיג את קהילת חב"ד בכל מקום. בשביל שאני אוכל להנהיג, אתה צריך לרשום במה שאני מציע. אבל תשתדל לעשות זה כפי לב שלי. יש לך... איזה כפייה דתית, שאיזה כפייה בכלל, אני רק מעורר את כל יהודי שהוא ידע שהוא קשור עם התורה והרייסה, הקודש בריחו וישראל כל אחד. לבשורות טובות. בצפת כולם חיים בשלום ובנחת וביחד. אמן. בקרוב צור יזכה. הצלחה רבה. נעשה מצוות. כן, ראש העיר. חפקם צפת, נעשה חפקם צפת, צור יזכה. הצלחה רבה.